טוב, אז יש לנו שאלה לגבי בן אדם שהיה מישהו שצייר אותו, אחד השכנים צייר אותו, ובשבילו זה היה משהו גדול, משמעותי, אותו שכן מסתם משהו, לא מבין כמה זה שאותו דבר היה משמעותי, אבל הוא בצער גדול עכשיו, ומאוד מאוד קשה לסלוח, מאוד מאוד קשה להבליג על כזה דבר, שזה בשביל בן אדם מסוים זה יכול להיות שעבד עליו עולמו באופן מסוים. אז כמובן שיש עניין של לסלוח ולמחול, מדובר על בין שני יהודים כמובן. השאלה איך בן אדם מגיע לכזה מצב שהוא כל כך ככה בשל עם העבודה הרגישית שלו, שהוא יכול להביא את עצמו למצב של מחילה אמיתית בלב שלם. אז אני יכול לספר סיפור קטן על עצמי, שהיה איזה פעם אחת שאני עשיתי איזה שיפוץ קטן בבית, ואני החלטתי, אני רוצה, לא רוצה לפרנס ערבים, אני אקח יהודי שיעשה לי את העבודה, שילמתי על זה יותר כסף, ועשינו הסכם שיש אחריות, אם קורה משהו. שבוע אחרי שהוא גמר את העבודה, נשבר מה שהוא עשה. צלצלתי אליו, הוא אמר, לא מבין איך זה קרה. אמרתי לו, לא מבין, גם אני לא מבין, אבל זה עבודה, בוא תתקן. זה היה הפעם האחרונה שדיברנו, יותר הוא לא ענה לי לטלפון. ואני, כל כך זה כאב לי, שאני עשיתי מאמץ מיוחד לקחת אותו וזה, ושמחתי על זה, והיה לי ממש מאוד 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 צער גדול מזה. זה היה הרבה כסף בשבילי. כן, אני גם מבין אותו, הוא לא מבין, כי זה המקום ה... עכשיו כל מי שמגיע לפחורך, אם לא עלית על העניין עכשיו, יש איזה צדיק אחד שבזמנו אני הייתי מתפלל איתו במניין במנהרות הכותל, אחד מהחברים היקרים שלי משם, שפעם אחת הוא בדרך הזה לעלות מהכותל, אז הוא לקח אותי באוטו שלו, סיפרתי לו את הסיפור, אז הוא אמר לי, תשמע, אם אתה מוכל יהיה לך מזה ברכה גדולה. אם אתה מצליח להביא את עצמך למחול בלב שלם, דע לך, יהיה לך מזה ברכה גדולה. ואני לא כל כך הבנתי מה שהוא אמר בזמנו, אבל אבל אמרתי בכל אופן, מי אמר? הרב אמר לך כן, אמר לי, הוא אמר, למרות שלא מגיע לו, תמחל לא בשבילו, תמחל בשבילך. תמחל בשבילך. מה זה נקרא למחוש? אתה לא מקפיא? כל לילה אני אומר, אני מוכל. בסדר. אז אני החלטתי, אני לוקח את ההצעה שלו ומוכל. אמרתי, זה בידי שמיים, מה שהשם רוצה, זה לא קשור אליו, וכולי וכולי וכולי. אז אני מוכל לפני השינה, משתדל, ובבוקר אני מחזיר את הכעס. כאילו, נפטר מזה. בסדר, אז בקיצור, הנקודה היא, שמי שרוצה למחול, אז מסתמה שמידה כנגד מידה גם כן מוכלים לו. שאנחנו כולנו, יש לנו כל מיני דברים שאנחנו צריכים שימחלו לנו עליהם. כל מיני דברים שאנחנו עושים לא כל כך בסדר, שמצערים כל מיני אנשים. וכמה שאתה מוכל, אז זה כמה שהם אוכלים לך. וכמה שאתה מקפיד, זה כמה שמקפידים עליך. אז אתה רוצה, כמו שאתה רוצה שימחלו לך על כל מיני דברים, שאותו בן אדם אולי לא מבין, למה עשית את זה, כל מיני דברים, לא משנה מה. אבל מסתם מה שיש כל מיני אנשים בעולם שציירנו בזמנים אלו ואחרים. אז אנחנו רוצים, אחרי זה היה לי ברכה, וברוך השם זכיתי שאשתי נכנסה להיריון ויש לי בן, ברוך השם. כן, אני לא יכול להגיד שזה בוודאי מזה, אבל היה לי קצת הרגשה כזאת באותו זמן שזה היה קשור לעניין. זה היה אחרי אותו עניין. אז אני יכול להגיד שכן, יש לזה ודאי משמעות, וכמה שאנחנו זוכים להתחבר לבחינה הזאת של סליחה, מחילה וכפרה, בתוכנו,
אז גם כן, גם מהשמיים וגם גם על הארץ, גם אנשים שמסביבנו גם כן מוכנים לסבול אותנו עם כל העניינים שלנו ולמחול לנו על כל הצער שאנחנו עושים גם כן. בעזרת השם.